יש גמרא במסכת בבא בתרא שמלמד אותנו מוסר השכל גדול מאוד לחיים. הגמרא שמספרת שכשהילה רוצה ללדת, היא לא מצליחה ללדת, כי הרחם שלה מאוד מאוד צר, אז מה הקדוש ברוך הוא עושה? מזמין לנחש ומקיש אותה, ועל ידי זה הרחם שלה מתרפאת, היא מצליחה ללדת. עכשיו, איך הוא מתבונן בגמרא הזאת, הרי אף אחד לא חושב שהילה היא חברה של הנחש, והנחש הוא כל כך מיילד, כל כך גדול, שהוא בא לעזור לילה ללדת, אלא הוא כוונתו בכלל הוא בא להזיק, הוא כוונתו בא נגד, הוא לא אוהב אותה בכלל. בכל אופן, יוצא מזה רק דבר טוב. הרבה פעמים בחיים, אנחנו, יש לנו כל כך הרבה נחשים שהם נראים לנו שהם באים נגדנו, הם באים להקיש אותנו, הם באים להזיק אותנו, הם לא באים באמת לטובתנו, ואנחנו מאוד כועסים על זה, אנחנו מאוד מתעצבנים מזה. אבל אם אדם מסתכל בסוף, כל זו בסוף רק לטובתו. הילה הזאת היא בטוחה שרק זה לרעתה, וכתוב בגמרא שאם הנחש הזה היה מגיע דקה לפני או דקה אחרי, היא לא הייתה חיה. הקדוש ברוך הוא יש לו זמן לכל דבר. הרבה פעמים אדם קם בבוקר, האוטו הלך, זה לא הולך לו, נשרף לו חס וחלילה איזה משהו. נחשים גדולים, דרכונים גדולים שעומדים לנו באמצע הדרך ומפריע לנו בעבודת השם, או בכל דבר מסוים. ותמיד אנחנו אומרים, זה נגדי והוא נגדי, אבל תדע לך, אף אחד אבל לא נגדך. הקדוש ברוך הוא שלח דרכון לעזור לילה. אפילו שהדרכון כוונתו להזיק, אבל הוא זה רק בשביל לטובתך. כמה שזה נראה להזיק, זה רק לטובתך. יש סיפור שקראתי לפני כמה זמן על בחור ישיבה שהיה צריך ללכת לחוץ לארץ לעבור איזה טיפול רפואי מאוד מאוד מורכב. הוא מחובר לחמצן. כשהוא הגיע לפני לעלות למטוס, ראה שם אחד השומרים, אמר לו, תשמע, אם זה אתה לא עולה. אמר לו, מה זאת אומרת אם זה אני לא עולה? הכנתי מסמכים, דיברתי עם אנשים, הכל עשיתי את כל הפרוצדורות, מה זאת אומרת אני לא עולה? אמר לו, אדוני, אתה לא עולה. בקיצור, ניסה להפעיל את כל העסקנים שיש, כלום לא צלח, הוא לא עלה למטוס. כשאתה שואל אותו לכאורה, איך היום הזה נראה לך עכשיו? הוא יגיד לך, תשמע, השומר הזה הוא הנחש הכי גדול, בניתי על טיפול רפואי, זה יכול לעזור לי. למעשה, חזר הביתה. באמצע הדרך היה לו כאבי בטן, לקחו אותו לבית חולים, גילו שיש לו אפנדצית. אמר הרופא המנתח, אם הוא היה נשאר ככה והיה עולה למטוס, זה היה מתפוצץ לו בתוך הגוף, ואני לא רוצה להגיד מה יכל לקרוא לבן אדם. לא טוב בחור. זאת אומרת, כמה שכשבאותו בנו ניסה להילחם, ולא הלך, ושום דבר לא הצליח, זה לכאורה היה נגדו, אבל בסוף כל זה היה לטובתו. אם כל אחד יסתכל בחיים, על כל דבר שמגיע לו, שלכאורה נראים מזיקים גדולים ונחשים גדולים, שזה לטובתו. יצמח מזה רק דברים טובים וישועות גדולות.